עם החדירה פנימה, גוני, סוף שעון, ייקח את זה פעם נוספת, גוני בעבר, הוא קולע. סלח הכניס אותו למשחק, הוא מספר שזה חלק מהעניין של לשחק בתור קבוצה, כי ברגע שהם מעודדים את כולם... גוני ישראלי עובר את וורקמן, מוריד את זה לאצ'ול, אצ'ול עם עוד שתיים. על פישר, איבן סוזר, גוני ישראלי בפינה לשלושה, גוני קולע. גוני ישראלי רואה את שרפ יחד איתו, גוני מקפיץ את זה לאצ'ול מתחת לסל, ואצ'ול סל בעבירה. אז אולי כל מי שאצ'ול שומר עליו בחוץ, שיקר סליקה. גוני לוקח את זה לשלוש, גוני מנהים.